יום טוב, סופשני, בריאות גדולה. כן, 20,000, מה? 100,000. לא. מה? למה שתגן כמו שבוע? לאן אנחנו? עד שנגיע אליו וגם לך. It's gonna be fun. I just think. What do you think? I was thinking maybe some cheese. Sure. שלום. הנה מורבה, מה זה? סלפי? אפשר לעשות סלפי? I love you.
תביא לי אחד ילד, אחי. אני רוצה כמו חברה שלי גם בוריקה כזאת. הלו, פנאי! אבל תעשי לי בבקשה בלי מלח. לא צריך שלה.
מנהל, אין להם בוקר טוב משם. תיגעו לפריות, זה. לא, עבדתי בשביל זה, קשור. תודה. אחד או שתיים בנות? אחד בבקשה. אם הוא נגיד יוריד את זה. רגע, ואם אנחנו לא קונות? Lo voy a mostrar. בוקר טוב שט. אבל הוא חייב לחיות במים. תמיד תדעי משהו?